אני בדיוק רציתי להראות לך דוגמה, משהו שהסתובב אתמול בטוויטר, אני לא מאמין שזה אמיתי, אבל זה קצת לוקח דברים לאקסטרים. מייל שמגיע מסופר פארם, שלום, השם מחוק, לאחרונה רכשת את הפריט, קונדומים דקים במיוחד לתחושה מוגברת. נשמח לשמוע את חוות דעתך עליו, על מנת לסייע לאחרים לקבל החלטה גם כן. יש לדרג בכוכבים את סביבות הרצון שלך מהפריט, ונשמח אם תוכל להוסיף כמה מילים משם הרחבה. כמו כן, באפשרותך להוסיף תמונה רלוונטית עם הפריט, שתופיע באתר כחלק מחוות הדעת. עכשיו, נכון, או שיש פה גליץ' במערכת, או שיש פה מישהו שעשה... או שמישהו זייף פוטושופ. בכל מקרה מצחיק. בכל מקרה משעשע, אבל הרעיון של, יש לנו מערכת מידע אוטומטית, היא אוספת מידע, מרגע שאנחנו יודעים שהיא אוספת מידע והיא שולחת את זה ככה, מרגע שאני יודע שסופר פארם אוספת את מתי קניתי קונדומים, אולי אני לא אקנה קונדומים כשאני חבר מועדון. אני לא אשתמש בכרטיס מועדון כדי שלא יהיה רישום. עכשיו, השינוי ההתנהגותי הזה, לוותר על חצי שקל כדי שסופר פארם לא תדע מה הרגלי צריכת הקונדומים שלי, כדי שהיא לא תדע מתי הפסקתי לקנות קונדומים כי אין לי יותר חיי מין, או מתי הפסקתי לקנות קונדומים כי... ואשתי הפסיקה לקנות גלולות, ואנחנו מתכננים להביא ילד לעולם, היא התנהגות שאדם עושה כשהוא יודע שצופים בו. זה סופר פארם, והיו כמה סיפורים כאלה בעולם עם...